ועכשיו, דידי פוליטי. שלום לכם מאזינות ומאזינים, כאן דידי הררי, ויש לנו מאזין על הקו, הלו. שלום. שלום, עם מי אני מדבר? סילבן שלום. או, המשנה לראש הממשלה והשר לפיתוח הנגב והגליל. אכן. אני כל כך שמח שהתקשרת, סילבן, כי אני חייב לשאול אותך משהו. אתה השר לפיתוח הנגב והגליל. מה יש לך נגד המרכז? אין לי שום דבר, העניין הוא שיש לי בעד הנגב ובעד הגליל, ואני עושה את הכל כדי לחבר אותם למרכז, ולחבר את המרכז, הנגב ולגליל. תגיד לי, השר סילבן שלום, אתה אמרת הנגב, תעסוקה לנגב. אתם מביאים לשם תעסוקה? אנחנו מביאים הרבה תעסוקה לנגב. רק לאחרונה הבאנו את חברת טרה לאזור התעשייה נועם של יד נתיבות, שמייצר 700-800 מקומות עבודה, וכל אזור התעשייה הזה שהיה פיל לבן במשך 10 שנים מקבל חיים, ויהיו שם 4,000 עובדים, 4,000 מקומות עבודה חדשים. ממש בימים אלה הכל נעשה שם, כל העבודה של עיר הבעדים בדרום. כל עיר הבעדים זה דבר שקורה מור וגידים בארבע שנים האחרונות, זה קיבל דחיפה עצומה, ובעצם כל המכרזים יצאו לביצוע, והחיילים כבר נמצאים בדרך לעבור. נותנים גם מענקים בנגב ובגליל למי שרוכש דירה, כך שכולם מוזמנים לעבור למקום הנפלא הזה שנקרא גליל ונגב. אבל עם כל זה יש שאלה אחת שבלעדיה אני לא יודע עד כמה מהר אני אעבור חזרה לנגב עכשיו. מה יהיה עם הפועל באר שבע? יש לנו בזמן הקרוב משחק עם מכבי תל אביב, אתה יודע. לא יהיה פשוט, לא יהיה פשוט. אבל אני במקום מאוד מקווה שככל שיהיו יותר תושבים בנגב, יהיו יותר ילדים בנגב עם פוטנציאל להפוך להיות יוסי בניון הבא, כולם ידעו שהוא יצא מדימונה, בהחלט. במקום שאתה באת ממנו, כך שהמון המון שחקנים מפורסמים הגיעו מהעיר באר שבע ומהנגב. השר סילבן שלום, המשנה לראש הממשלה והשר לפיתוח הנגב והגליל, תודה רבה לך. טוב, עכשיו תקשיבו רגע. אם אתם מתכוננים לבזבז את הקול שלכם על מפלגות קטנות, אל תבכו אחר כך שכל החלטה תצטרך אישור של מפלגות קטנות וסחטנות מצידן. אם אתם מאמינים שרק ביבי יכול להיות ראש הממשלה שלכם, תצביעו מחל. מחל.